הסיטואציה שלפעמים אני ואת רבים, אני שונא שאת דורכת לי על הפצעים. אני אף מקיר לקיר ואז נופל על הרצפה, כמו איזה בלון שהשתחרר לו האוויר. אני אומר לך שלא טוב לי, נהיית לי פילוסופית, חוזרת להורים, אני חוזר לפסיכולוגים. את רוצה שיעבדו איתי על כל מה שלא טוב לי, איך עכשיו את מאושרת? איזה יופי. פתאום כל דבר שבי מפריע לך, ועם כל משפט שלי פוגע בך. באמת רציתי לאהוב אותך, אבל אין כל כך, אז אמרתי לך. זה כבר כמה שבועות שאת כבר לא צוחקת, אז תסתכלי לי בפנים, נו גברת רקדנית, כי זה מה זה לא מתאים, הסיבובים שאת אוכלת. היו לנו פה תוכניות, ישן על הספה שוב מול ערוץ הקניות, שם שירים באוזניות, כולי בהזיות, תגידי לי איך זה יכול להיות. זה כבר תקופה ש... פתאום כל דבר שבי מפריע לך, ועם כל משפט שלי פוגע בך. באמת רציתי לאהוב אותך, אבל אין כל כך, אז אמרתי לך.